להשאיר אותם לסוף, אם אפשר, אם אנשים מסוגלים להתאפק. תרשמו כל הערה, קשה ככל שתהיה, אני אוהב אתגרים. תאמינו לי שלהתראיין באל-ג'זירה זה תענוג יותר קטן מאשר להיות פה עם קבוצות עוינות גם כן. ובסדר, מה שנקרא התנהלות תרבותית מותר לה גם להמתין קצת ולשאול שאלות קשות ככל שתהיינה בסוף, ואני אענה על כל שאלה ושאלה. אני מקווה שבמהלך הארבע שעות הקרובות אני אספיק לעבור על התיאבור. אני אספיק לעבור על ה... זה לא היה. אני אגע בכמה נושאי משנה שקשורים לדה-לגיטימציה של ישראל בעולם, ואני רואה אותה בעצמי, כי לצערי הרב, ואני אומר את זה בשיא הרצינות, אני מוצא את עצמי כמעט מדי חודש באיזושהי בימה בעולם, אוניברסיטאות, אבל לא רק. ואני נתקל בזה בצורה קשה, בפניז, כן? מטבעות של סנט, שזורקים עליי, כי אני ישראלי ואני יהודי. אני מדבר על, לא על אוניברסיטת אבו דאבי, אלא מדבר על אוניברסיטאות בטורונטו ובארצות הברית. כן, יש את הדבר הזה. ועושים את זה לפני הרצאה. אחרי זה זורקים עליי דולרים שלמים, כבר שהם כל כך מוצבלים, כבר שהם רואים את המצב, אז הם כבר מוכנים לוותר גם על דולר שלם. לפני הרצאה זה מטבעות של סנט אחד. סליחה? דרחנות. בדיוק, דרחנות. ובסדר, אבל אני משתדל לתפוס את האלו ולזרוק אותם חזרה, שזה כחלק מההתנהלות שלי. אני רואה את זה ממש כמעט כל חודש מחדש, כאשר אני גם מוזמן לאוניברסיטאות כדי לנסות לסייע לקבוצות של ישראלים ואו יהודים שנמצאים באותה אוניברסיטאות שמנסים לעמוד מול גלי הדה-לגיטימציה של מדינת ישראל בתוך הקמפוסים, והם נמצאים במצב עצוב מאוד, במצב עלוב מאוד, מכיוון שבתוך המתקפות עליהם כיהודים וציונים משתתפים לצערנו גם מרצים ישראלים, ולאו דווקא כאלה שנושאים שמות כמו מוחמד ומוסטפה, אלא מוישה, יוסי ויניב. סתם אני אומר, כן? אז... ושהם משתתפים במצב דה-לגיטימציה למדינת ישראל, ורק תארו לעצמכם מה יכול כבר יהודי שחי בטורונטו, סטודנט יהודי, להגיד כאשר הוא לא עומד סטודנט ישראלי ומשמיץ את המדינה, מה הכוח יש לו לעמוד מול מצב כזה של דה-לגיטימציה לישראל, עושים את זה דווקא אנשים מפה, והוא לא יכול להתמודד מול הדבר הזה. כשאני מדבר על דה-לגיטימציה למדינה, שאותם חבר'ה משתתפים בה, ואנחנו כמוניטור עומדים וזועקים ברע על הדבר הזה, במסגרת זכות הדיבור שיש לכל בן אדם במדינה הזאת. אני מזהה כמה מרכיבים של הסיפור הזה של הדה-לגיטימציה. הדבר ראשון מוצאים שמה, אנטישמיות קלאסית. אנטישמיות שנובעת מהסיפור הנוצרי של צליבת ישו, ודם של הילדים למצות של פסח. מוצאים את הדברים הללו מדי פעם או בצורה גלויה או בצורה נסתרת. פעם באחת ההרצאות, סטודנט מושיט את היד ושואל אותי ממש, איזה וריד לחתוך ראשון? אוקיי? אז זה בפירוש אזכור די עלוב או די מזוויע של הסיפור של האדם למצות של פסח. אז גם את הדברים הללו צריך להתמודד מולם. כאשר מה שנוסף לדבר הזה, זה הסיפור האסלאמי שמופיע היום בהרבה מאוד אוניברסיטאות בחו"ל, שהוא נוסף לסיפור הנוצרי. וכאן זה איזשהו שני מסרים שמחזקים זה את זה. כי על פי האסלאם, אז היהודים הם בני קופים וחזירים, לפחות חלקם.
נגדם, הם רוצחי נביאים, והם אלו שבגדו באללה, ראיה ומרבד דלו, זאת אומרת, זייפו וסליפו את כתבי הקודש. כאשר נושא של רצח נביאים, אתם יודעים מאיפה זה הגיע. וככה המסר הנוצרי הקלאסי מצטרף למסר אסלאמי קלאסי, וכאשר בכיתה יושבים לך שני החברנו ביחד, אז אתה מקבל את הדברים משני הכיוונים, כשאחד גם מחזק את השני, כאשר שנאת ישראל משותפת לשני הצדדים, והיום מן המפורסמות זה השיתוף פעולה של גורמים רדיקליים אסלאמיים עם גורמים רדיקליים של השמאל האירופאי וגם בארצות הברית ובקנדה. כך שהתופעה הזאת שלדעתי בנויה על משהו אחר לגמרי. השיתוף פעולה שלדעתי מוזר כאשר האסלאמי הקיצוני שהוא לחלוטין מרוחק מהליברליזם המערבי מתחבר עם קבוצות אולטרה-ליברליות ויחד הם פועלים בצורה כזאת נגד ישראלי. על מה השיתוף פעולה הזה קיים, וזה כמאמר מוסגר, כי שני הגופים הללו, שני הצדדים הללו, שתי התפיסות עולם הללו בנויות על האנטי-ממסדיות המערבית. אלה מן הצד האולטרה-שמאלני, אלה מהצד האסלאמיסטי, בסך הכל הם נגד הממסד, משתפים פעולה נגד הממסד. כאשר הישראלי שמגיע, הוא מטבע הדברים, חלק מהממסד, ותכף נדבר גם איך זה דבר, איך הוא הופך להיות לחלק מהממסד, שכנגדו שניהם משתפים פעולה. ישראל נתפסת כקולוניאליסט האחרון. זאת אומרת, הקולוניאליסט נגמר, כבר אירופה חיה באירופה, ואמריקה כבר נפרדו ממנה, וגם דרום אמריקה כבר היא עצמאית, ורק ישראל, על פי התיאוריה, נותרה הקולוניאליסט האחרון, זה שעל חזהו היום אירופאים מכים על חטא, על החטאים שלהם כנגד המדינות ונגד העמים שאותם הם שעבדו מהודו ועד דרום אמריקה. לא, העמים שאותם הם השמידו, בעיקר מצפון אמריקה, אנחנו הופכים להיות היום כקולוניאליסט האחרון שנותר בעולם, כי אנחנו כובשים את העם הפלסטיני ורודים בו בפרך, ולכן אנחנו הסקייפגוט, כן, השעיר לעזאזל של כל המצפון המלוכלך של אותם עמים שהיום מתגלים כמה הם רצחו בבלגיה, בקונגו הבלגית, וכמה הם חיסלו בברזוויל, ובמכרות של המלך לאופולד, כן? אז את החטא שלהם, בעקבות כל הגילויים של הדור האחרון, אנחנו סובלים כיוון שאנחנו הקולוניאליסט האחרון. זה שצרפת יש לה 15 איים באוקיינוס השקט וההודי, זה לא חשוב. זה שבריטניה עדיין יש לה את איי פוקלנד ועוד כמה איים אחרים, זה לא קולוניאליזם, אוקיי? הולנד מחזיקה עוד חלקים שם במרכז המדינה. זה העולם לא זוכר, לא יודע ולא שמע. אנחנו קולוניאליסטים, הם בסדר, אוקיי? אז זה גם כן חלק מהמצטרף לשיח האנטישמי המסורתי כשיח פוסט-מודרניסטי של אנטי-קולוניאליסטי שנופל עלינו כאיזשהו... הם לא בסדר, אז אנחנו כן בסדר. ולטהר את עצמם, אנחנו פה הופכים להיות השעיר לעזאזל. מעבר לדבר הזה, מה שמתפתח בדור האחרון זה שיח זכויות האדם. היום זכויות האדם זה שם המשחק, היום כבר שנים, שזכויות האדם הופך להיות לשם המשחק גם בשיח התקשורתי, גם בשיח האקדמי, בסופו של דבר גם בשיח הפוליטי. ראו מה שהיום, כן, סוריה היום עומדת תחת מתקפה של העולם, או מתקפה מילולית, למה כן פוגעים בזכויות האדם? זה שהם עושים את זה כבר ממרץ, היום כבר, נובמבר, 8 חודשים, כבר הם תובחים, כבר הגיעו ל-4,000 ידועים בשם, ומי יודע כמה 10,000 שעוד לא ידועים בשם, זה לא נורא, זכויות האדם. אבל זה שישראל מעבירה איזשהו טרוריסט מרמאללה לעזה, זה פגיעה בזכויות האדם. אוקיי? אבל זה שהם תובחים, זה העולם מקבל באיזשהו זה, ונסליח את זה איזשהו סורי לאחרונה שאמר שהנוזל השחור הלובי חשוב יותר בעיני האירופאים מהנוזל האדום הסורי. לכן בלוב הם הזדעקו
ובסוריה עדיין הם מעיינים באפשרויות אולי לעשות כמה דברים. יש לזה מידה מסוימת של אמת. לא, רק על... הוא בוכה על עובדה. הוא לא בוכה על תיאוריה. שהנוזל השחור בלוב יקר יותר בעיני האירופאים מאשר הנוזל האדום בסוריה. אוקיי? אז הנה לך, הצביעות שקשורה גם לשיא על זכויות האדם, שהוא קיים רק עד כמה שהוא קשור לאותם טרוריסטים שישראל מעבירה בהסכם שחרור מרמאללה לעזה. זה לא בסדר. אוקיי? אז זו דוגמה של איזושהי השתלטות של שיא זכויות האדם, עד כמה זה נוגע רק לישראל, אין שום קשר למקומות אחרים, או הקשר למקומות אחרים הוא דל ביותר. רק תראו את מספר ההחלטות שקיבלה מועצת זכויות האדם ששייכת לאום בנוגע לישראל, בהשוואה למדינות חסידות אומות העולם וזכויות האדם, כמו מיאמר ופקיסטן וגרסאות אחרות שיש להם מאפריקה ומקומות אחרים, שהם בכלל לא נמצאים באזור שהרדאר התקשורתי והוודאי של זכויות האדם, מועצת זכויות האדם של האום, שלא לדבר על הרדאר האקדמי, לא שמע עליהם, לא יודע עליהם, אפילו לא יודע איך מייעטים את שמות המדינות. לא, העיקר שישראל קיימת שם כאבירת או קורבן הקבוע בסיפור של זכויות האדם. ושוב, אני לא טוען שאנחנו פה טלית שכולת תכלת או מלאך לצחור כנפיים שירה מן השמיים ומתחקר את המחבלים בסטארבקס על כוס קפה לאטה דל שומן עם סוכר דק. אוקיי? בסדר. תוסיפו לכל הדבר הזה גם מניפולציות תקשורתיות. ומניפולציות תקשורתיות, אני ממליץ לכולם ללכת לגוגל ולחפש את המילה פליווד. פליווד, מבינים? לא הוליווד ולא בוליווד, פליווד. איך פועלת תעשיית ייצור הסרטים נגד ישראל ברשות הפלסטינית, איך מזייפים סרטים, איך מארגנים בזירות פיגועים כאילו שישראל ירתה שם. לא הבאתי את זה, אבל זה רבע שעה של סרט. אם אתם זוכרים, היה בחוף בית ליין. היה אירוע נורא עם משפחת הרליה, שהייתה שם בפיקניק, ונפל שם הפגז, הלג'די, של ספינה שירתה על משהו, ופשוט חיסלה משפחה שלמה, שכל מה שהיא עשתה זה עשתה מנגל על חוף בית ליין. סיפור נורא שיצא, ורואים את הילדה שם משתוללת, בוכה והכל. מישהו, איך שהוא הגיע אליי, הרסץ. החומר גלם, לפני שערכו את זה, זה רבע שעה של הצלם שהגיע עד אליי, שפשוט הוא שכח, הוא לא שמח שהמצלמה שלו הייתה ברקורד, וזה דלף, וזה הגיע עד אליי. איך הבן אדם מארגן את כל הזירה, מפזר את הבגדים ואומר לילדה תרוצי מפה ותגיעי משם, עכשיו תתחילי לבכות, עכשיו תתחילי לצעוק. אוקיי, זה אירוע שהתפרסם בכל העולם, רק מה לעשות? המקור הגיע לאן שהגיע כמה חודשים לאחר מכן. אוקיי? כתוצאה מהאירוע הזה צה"ל הפסיק לראות פגזים בתוך הרצועה. יכול להיות. זה לא יכול להיות, זה... אוקיי, אני מקבל את זה, כי זה סביר. אחרי שאתה יוצא שמך רע, אחרי כזה דבר. ועכשיו, מה שפורסם ב-CNN וכל הזה, זה אולי 30 שניות. בעיקר של הילדה בוכה וצורחת. שזה 30 שניות בתוך 15 דקות, בתוך המכלול הזה, שהצלם, ושומעים אותו במצלמה, שומעים, כי זה על ידו. איך הוא אומר לה, תרוצי פה ותתחיל לבכות ולבוא ותרדי מפה ותתחיל שם. איך הוא מארגן, מביים את כל האירוע לכל הדבר. לזה אני קורא פעלימות. הם כנראה עלו על מוקש שחמאס שמו מחשש של הנחתה ישראלית. הם עלו על מוקש כי החמאסניקים לא מסמנים שדות מוקשים. הם שמים מוקשים והולכים. ואז מי שהולך, אם עולה מקומי, אז נהיה שהיד. אם זה עולה ישראלי, אז זה טוב מאוד. אוקיי, אז זה הסיפור. הם כנראה עלו על מוקש, באמת היה שם הרג,
וזה אחר כך צולם בדיעבד כאיזשהו ביום של הדבר הזה. אולי גם דיון... תרשום, אני אענה, תאמין לי על כל דבר. מוחמד הדורא, חלק מהעניין הזה. לכל הבלגן הזה שנמצא בעולם של דה-לגיטימציה, בין אם זו תקשורת פליום, בין גורמים של זכויות אדם, בין אם גורמים מסורתיים של אנטישמיות מסורתית, בין אם נוצרי, בין אם ישראל, לכל הדבר הזה מצטרף גם כספים שמגיעים מהמפרץ. וזה מה שקורה בשנים האחרונות, שמרכז מחקר אחרי, אחד אחרי השני, מחלקות לחקר המזרח התיכון נקנות, נרכשות בכסף, סעודי, מאבו דאבי, דובאי, כווית, אפילו לוב של קדאפי שמה 30 מיליון דולר בלונדון סקול אוף אקונומיקס, כדי לוודא שהבן יקיר מקבל גם דוקטורט, אוקיי? אז, אוקיי, בייל האחרונה הגיעה תרומה גדולה שהותנתה בסגירה של תוכנית שנקראת ISA, Y-I-I-S-A, זה ייל, אינישייטיב לחקר אנטישמיות, כן, אנטישמית כזה. עמד בראשה פרופסור אשר סמול, צ'ארט סמול, ובגלל תרומה שסעודיה נתנה לייל סגרה את התוכנית הזאת, כי התוכנית הזאת, שומו שמיים, הביאה אנשים כמו מוטי קדר, שדברו על אנטישמיות בעולם הערבי, שיהיה לנו גם הוכחות על הדבר הזה, שיהיה לנו גם קטעי וידאו ואת הקריקטור, ואומרים עליהם איך בעולם הערבי מדברים, עושים אנטישמיות. אז זה לא מצא חן בעיני הסעודים, אז הם גרמו לסגירת התוכנית. אז עכשיו זה נפתח במקום אחר. אוקיי, לזה אני קורא קנייה של מוסדות מחקר, ויש כאלו לא מעטים, גם בארצות הברית, גם בקנדה, בוודאי באירופה. עכשיו, מה הבעיה? א', המחקרים, הניירות שמוציאים, ספרים שמוציאים, קונפרנסים שעורכים, הם בדרך כלל מכוונים על ידי הכסף. כי מי שמזמין את האנשים בביזנס לבוא, ומי שמשלם את הכרטיסים שלהם, את המלונות שלהם, ואת הקונפרנס עצמו, זה יושב שם. הוא מכתיב את האג'נדה שלו. כמובן, בודקים מי מוזמן ומי לא מוזמן, מה אומרים או לא אומרים. החמור יותר זה מחלקות הוראה. כי מחלקות הוראה מחזיקות אצלם את הסטודנטים 3 או 4 שנים, מבשלים אותם היטב על פי האג'נדה של הספונסר, והחברה לא יוצאים לאחר מכן לאן? לתקשורת, לפוליטיקה ולאקדמיה, בשביל למחזר את זה לדור הבא של הסטודנטים. וככה הכסף הסעודי והאחר שזורם למכוני מחקר בעצם הופך אותם לשבויים מבחינת המסר שלהם, המחקרים שהם מוציאים. ותראו, רק לאחרונה קיבלתי אחד הפרסומים השגרתיים של אחד המרכזים, מרכז פארס. כל מאמר שם, ישראל אשמה בכל מה שקורה במזרח התיכון. אפילו כתמי השמש שיוצרים בלגן במערכת החשמל בסעודיה. זה ישראל אחר. אנחנו קוראים שתעמד לסיני. סליחה? אנחנו קוראים לסיני. כן. הקרישים לאכול את ה... אגב, בעניין הזה היה לי פעם אירוע. וזה התחתה, אני מזכיר היום. ראינו אותי באחד התחנות הערביות בנושא הזה, על הקרישים שישראל שולחת לאכול את התיירים. ולי זה היה, זה מתחילה הפתעה, כי אני לא... ואני שומע את ה... אני רואה את המסך, במוניטור, אני רואה את הכתבה, והתיירים שם נורא וזה, נורא ככה מפועלים והכל, ואז שואלים אותי, נו, מה אתה אומר על זה? אמרתי, רבותיי, זה לא יכול להיות שישראל עשתה את זה. כי אנחנו מאמנים את הקרישים לאכול תיירות עד גיל 18-19, והיא הייתה בת 75, איך יכול להיות? לקח להם כמה שניות עד שהבינו, והתחילו שם כולם לצחוק, גם המראיין וגם המראיין המצרי שהאשים את ישראל בדבר הזה, כי הוא הבין שהדבר הזה עבר את הגבול. זה היה בתקופת הרמדאן. אני לא צאתי עם אותה בעצם. הסיפור היה שהספינות שהביאו את הכבשים, זרקו את הכבשים המתות לים סוף, וזה מה שהביא את הקרישים. אוקיי, יכול להיות. הכבשים מאוסטרליה, שהם... הגיעו לבצעה בתקופת דרכות. יכול להיות, בהחלט. אז כן, אז זה מה שאמרתי.
שאנחנו מעניינים את הקרישים, רק לתפוס צעירות, חתיכות, בלונדיניות, עד גיל 18-19 לא יותר, וזה הוכחה שזה לא נכון. אז לפעמים צריך לקחת את הדברים לאבסורד בשביל להראות לתוך איזה שטויות הם יורדים. עוד דבר שבהחלט פה שופך בעיות קשות על הדה-לגיטימציה של מדינת ישראל, זה ההגירה האסלאמית, גם לאירופה, אבל גם לארה״ב וקנדה. אלה האזורים שאני בעיקר מתעסק איתם. ההגירה הזאת יוצרת מצב של פוליטיקאים שתלויים בקונסטיטיונסי שלהם, זאת אומרת באזור הבחירה שלהם, שהוא הולך ונהיה אסלאמי יותר ויותר, והם צריכים לשיר את הזמירות של אזור הבחירה. אחרת לא ייבחרו. יותר מזה, ארגונים כמו האחים המוסלמים, או ארגונים ששייכים לאפילייט, כן, ארגונים שהם מזוהים האחים המוסלמים, רוכשים באירופה, בעיקר נדל"ן, מי שרוצה, יש מחקר שלם על הנושא הזה, קניונים, בניינים, דירות, בתים פרטיים, כל מה שלא זז, רוכשים, ובאופן מסודר, באופן מאורגן, וזה אותם אנשים שיושבים בבורד של החברות ושל הארגונים שמבצעים רכישות אדירות היום באירופה, ואתם יודעים את זה. רק מה, הם מביאים כסף. מאיפה מביאים כסף? מהמפרץ. אז הם רוכשים כל דבר, והם, הכסף הזה שגם משמן את נושא של ההגירה, כי הם אלו שלוחצים על הפוליטיקאים המקומיים להסכים לכל מיני צעדים למען ההגירה, כל מיני שלטרים, כל מיני מקלטים למהגרים שאין להם בית, כל מיני הקלות למהגרים, שלא יסלקו אותם ושלא ישלחו אותם חזרה, למרות שהם עם עבודה ולמרות שהם שוכבים על הביטוח לאומי, כל הדברים האלו. ויש היום לחץ אדיר על פוליטיקאים בתוך אירופה בגלל ההגירה הזאת, הן מצד האזורי בחירה והן מצד הכסף המפרד שנכנס, לשנות את הסיפור האירופאי. ברנרד אנרי לוי פרסם, נדמה לי בהארץ, הארץ פרסם מאמר שלו בשבת האחרונה, כן, לפני יומיים, ביום שישי, מאמר מדהים, רבותיי, אני ממליץ את זה בכל פה, במוסף השבוע של הארץ, על איך אירופה כבר לא אירופה. לא, עכשיו, ההגירה זה לא רק עניין של אנשים שעוברים מאלג'יריה לצרפת. זה הגירה שמעבירה את אלג'יריה לצרפת. זה הראש, זה הכוונה, או זה מה שיוצא בסופו. כי יש היום בצרפת של ברנרד אנרי לוי, המדינה שבה הוא חי, יהודי אבל חי שם, הוא חי שם, אנקליבס, זאת אומרת, מובלעות שהן הולכות ומתרחבות, כבר נוגעות זו בזו, וכזה מתפשט אזורים שהם כבר לא צרפת. וצרפתים רואים את זה, ומודאגים בצורה לא נורמלית. רבותיי, יש היום בצרפת תופעה שכבר מזהים אותה 3-4 שנים, שצרפתים, לא יהודים, צרפתים, שולחים את הילדים שלהם לחו"ל. ליפן, לסין, להונג קונג, לארצות הברית, לכל מקום. ללכת לפתוח חיים חדשים. כי מבחינתם צרפת סיבורה. כמה מוסלמים יש? זה שאלת השאלות. למה? כי בצרפת, בגלל הסיפור של הלאיסיטה, החילוניות, העובדה שהדת איננה עניין, לא רושמים. לא רושמים דת. ולכן, וזו לא שאלה שאתה שואל. לא שואלים את הדבר הזה. אבל יש הערכות שזה למעלה 10 מיליון. כל הערכות, בין הערכות הנמוכות לערכות הגבוהות, זה כמעט 100%. זאת אומרת, יש כאלה שמדברים על 6-7%, יש כאלה שמדברים על 12-13-14%. זאת אומרת, זה הפרש של 100% באחוז של, ולכן הדבר הזה הוא בלתי, לאחרונה הם חוקקו חוק שאוסר על אנשים לחסום רחובות. עכשיו זה ברור למי הם מתכוונים. אוקיי? חסמו רחובות כי אמרו, לא, זה קרה בעקבות מקרה. זה קרה בעקבות מקרה שוורד הייתה צריכה להגיע לבית יולדות, ובגלל שחבר'ה ישבו והתפללו ברחוב,
חסמו את הרחוב, הגברת ילדה באמבולנס והילד מת. חבל הטבור, לא יודע מה היה שם. מקרה כנראה פשוט, שאם היא הייתה בחדר לידה, אז הצוות המיומן של חדר לידה היה מציל את הילד. ובגלל שהיא ילדה ברחוב, הפרמדיק שאולי לא היה, הנהג של האמבולנס, לא יודע מה עושים, והילד נולד ומת. אז ישר קמה שם איזשהו מאומה קטנה, ואז אמרו, אוקיי, צריך עכשיו להעביר חוק שיאסור את הסיפור הזה של תפילה ברחובות. האם החוף הזה ייאכף? אני לא יודע. מה יקרה אם ייאכף בכוח? אני לא רוצה לחשוב. אבל המצב הזה גורם לפוליטיקאים לשנות את המסר שלהם, מכיוון שהם ילכו כנגד החברה המשתנה, וזה רבותיי, זה לא רק צרפת, זה בלגיה, וזה הולנד, וזה גרמניה, וזה ספרד. באנגליה, אנגליה. שאני מדבר על אנגליה, רבותיי, באנגליה יש לאחרונה 6 או 7 אזורים שדורשים להיות מנוהלים על פי חוקי השריעה. עכשיו, חוקי השריעה הם בסדר. זאת אומרת, אני קונה ב10 ידיים את האיסור על האלכוהול. ואני אסתפק במיץ ענבים בקידוש של ליל שבת. אני אסתדר עם זה. מול כל הצרות שיש לנו פה במדינת ישראל עם אלכוהול. אם יש משהו שאני מצדיע לשריעה האסלאמית, זה הסיפור של אלכוהול. כמה נזק, כמה הרוגים, כמה... וגם לחזיר. גם לחזיר. אני אומר, אם המחיר של קבלת השריעה, זה איסור על האלכוהול, אני תומך בשריעה. איפה הבעיה? הבעיה דברים אחרים, שמסורים על פי החוק בבריטניה, פוליגמיה למשל. והחברה דורשים להתיר פוליגמיה. זאת אומרת, חברה רב תרבותית, שלא בדיוק אם היא, לא ברור אם היא עובדת, לכמה אומרת כאלה, זה ברור שזה לא עובד, כי זה בגרמניה לא עובד. אבל פוליטיקאים, בחסות של בתי משפט, לא רק, אבל גם, משנים את המסר, ולכן הפוליטיקה האירופאית הולכת ומשתנה בעקבות ההשתנות באוכלוסייה, מה שיוצר מעין איזשהו לגיטימציה לדה-לגיטימציה של מדינה כמו ישראל, שהאוכלוסייה הולכת ומתנכרת אליה בעיקר בעקבות ההגירה באירופה. המצב הזה לא צריך להפתיע. תראו, בבריטניה זה בכלל דברים יוצאים מכל פרופורציה. בחור אחד היה עובד בסופרמרקט בלונדון בתור מלגזן במחסן, מלגזן מעביר חבילות מקום למקום. הבן אדם מסעודיה שהגיע ללונדון ועובד למחייתו כמלגזן. הבחור אחרי כמה שנים שהוא עובד למחייתו ועושה כסף לא רע כמלגזן, חזר בתשובה, התחיל ללכת למסגן ושם הוא שמע שאסור לשתות אלכוהול, בסדר. אבל מתברר שלפחות בגרסה הווהאבית, אבל גם לגבי גרסות אחרות, לא רק שאסור לשתות אלכוהול, אסור לייצר אלכוהול, אסור לשווק אלכוהול, אסור להוביל אלכוהול, אסור למכור אלכוהול, אז כל שלב בדרך לפה של השוטה אסור לעשות. והנה הבן אדם יושב במלגזה, ומה הוא מעביר? בין השאר, בירה וויסקי, וכל מה שאסור. אבל אמרו, גבל, בן אדם צועק, שנים שאני חוטא. הגיש תביעת פיצויים נגד הסופרמרקט, שחייב אותו לפעול כנגד הדת שלו במשך שנים. איפה היית שנים? דיברת? אמרת? התלוננת? לא. מה אתם חושבים פסק בית המשפט? פיצויים. פיצויים, כי הסופרמרקט חייב אותו במשך שנים לפעול כנגד דתו. מישהו ידע שהוא מוסלם? מישהו אכפת שהוא מוסלם? בן אדם בא לעבוד כמרגזן, לא שאל, לא אמרו לו, והוביל מה שהוביל, שנים, והתפרנס מהובלת ויסקי. עכשיו הוא בא בטענות? כן, בית משפט קיבל את זה. אוקיי? אז כשזה המסר שמוכתב על ידי בתי משפט, אז מה יגידו פוליטיקאים? כן? אם זה ארזל ונון, אז מה יגידו אזובי הקיר? זאת אומרת, כל הדבר הזה הופך להיות בעצם אירופה משתעבדת למסר הזה של מצד אחד זכויות אדם, מצד שני, הגירה כזאת שלא מוכנים לעשות שום דבר כנגד הרעיונות שלה, וזה בעיות לא פשוטות. מקרה דומה היה עם בית מרקחת באיזשהו עיר שדה
שכל הבית מרקחת הזה זה מטר וחצי של פינה שאיכשהו שורד בי עם בן אדם אחד עומד בפנים. הבן אדם, הרוקח, כבר הזדקן, רצה לשבת בבית, הלך ללשכת עבודה, ביקש שישלחו לו רוקח אחר שיעבוד במקומו. שלחו לו בחורה נחמדה, עם חיג'אב, גמרה בית ספר לרוקחות, שתהיה מקומו יפה מאוד, נתן אתה, זה אמר, תראי, זה, ותתחיל למקום. באים אליו אחרי חצי שעה הלקוחות, גבל, היא לא מוכרת אמצעי מניעה, כי זה מנוגד לתפיסות שלה, כי יש כאלה פוסקים בהלכה האסלאמית שאוסרים למכור אמצעי מניעה. אז הוא בא ואמר, טוב, תחזרי חזרה ללשכת העבודה, שישלחו לי מישהו אחר שכן, כי זה חצי מהביזנס שלו בעניין הזה. אז היא לקחה אותו למשפט, על פיטורים, על רקע דתי. נו, זכתה או לא? עודם זכתה, בפיצויים. למה? אמר, זאת אומרת, תיקח עוד אחד. אין לו מקום להמיד שניים. סדר, תחלנו. אוקיי, אז כשזה המסר המשפטי והציבורי, אז מה מצפים? אז כשמדברים על הגירה, אז זה לא הגירה לבריטניה, זה העברת פקיסטן לבריטניה. וזה המצב שקורה שם. אז מה מצפים? שישראל תהיה לגיטימית בתוך כזה מצב? קשה, אולי אני רוצה להגיד, זה מעניין, כי למשל אני יודע שהגירה ההינדואית לבריטניה היא מאוד מוצלחת. איך אתה מסביר את ההבדלים? אני אתייחס לזה. הסיבה נורא פשוטה. ההינדים, את ההצלחה שלהם, הם עושים כמו יהודים, במועד אצבעותיהם. היום אם אתה הולך לבריטניה, אם אתה תייר, ואתה צריך לגשת לבית חולים, לא עליך, כי יש לך כאב ראש, כל הסיכו, רוב הסיכויים, שיטפל בך רופא הודי. שצדיבי רוצה להביא אותם לארץ. למה? כי הם מתאמצים. הם, בזיעת אפיהם, בונים את מעמדם כבודדים, כעורכי דין, כרואי חשבון, כרופאים, ככל דבר. הם מתאמצים, הם מזיעים. מעין היו, כמו שהיהודים. אוקיי, מה שקרה, ההצטיינות על רקע. בחברות אסלאמיות הדבר הזה הוא קיים, אבל הרבה יותר קטן. למה? כי שם תרבות השבט קולט את הפרט בתוך המסר השבטי, אל תצטיין, כשאני תמצא אתה עוזר אותנו. אתה מתאפס לבד בסולם, משאיר אותנו מאחור. תישאר כעון קונפורמיזם. ולכן אותם אלו שעוזבים את המזיק, יש כאלה שעוזבים, אני לא אומר שלא. יש רופאים מוסלמים, יש הכל. בינינו אולי טובים יותר מאחרים, אבל האווירה של חברה משפחתית או חברה חמולתית כמו החברות שמגיעות בפקיסטן, אפגניסטן והעולם הערבי בהחלט גורמת לפרט להרגיש לא נוח אם הוא מטפס לבד על הסולם של ההצלחה ומשאיר את כולם מאחור, ולכן הדבר הזה הוא פחות מאשר האינדים ששם חוץ קדימה בערך כמו היהודים. למעשה, אם אני מולך על זה... סליחה? אם אני באמת פועל בכל קונטקסט אולי תקופת ההיסטורי, אז עצם מה שיש קוראים ההגירה האסלאמית לאירופה, זה למעשה כיבוש אסלאמי של אירופה, כי הם הוכחו, והם מנסים להבין לך לא רק את האנשים שלהם, אלא גם את התרבות, תראה, כיבוש, אני קורא למשהו שנעשה בכוח. עם כל הכבוד, זה לא נעשה בכוח. זה נעשה באמצעות הגירה, שברובה הגדול, היא באה לעבודה. אנשים רוצים חיים נורמליים, אנשים רוצים להתפרנס בכבוד, אנשים לא רוצים לחיות תחת דיקטטורות, אנשים לא רוצים לחיות תחת משטרים מושחתים שלא משקיעים באוכלוסייה, שאת הכספים לא שולחים לשוויץ ולא בונים מפעלים ולא בונים דרכים ותקשורת כדי להסיק את המובטלים המסכנים שיש שם. אנשים רוצים לחיות חיים סבירים. רוב, 99.999 של המהגרים המוסלמים לאירופה באים לעבוד כדי לחיות חיים סבירים. לא להיות עשירים גדולים, הם באים לחיות. איך אומרים ביידיש? ביטנה נעיש. רוצים לחיות. זה הדור הראשון. בסדר, הדור הראשון. דיברתי עם הדור השני. הם לא באים לכבוש, הם באים לחיות. לחיות מחדש. אחר כך קורה מה שקורה, עם כל מיני כאלו קיצונים שמגיעים, מתחילים להרכז, ומתחילים לעשות כל מיני דברים אחרים. אבל, או לא, הקיצונים מתחילה כאשר הבת של המהגר
מתחילה להיראות, לא, מתחילה להתנהג כמו החברות שלה בכיתה. כי הוא הגיע לבריטניה או לצרפת בשביל לעבוד, הוא לא הגיע בשביל הבת שלו תתחיל להסתובב עם בחורים אחרי בגיל 16, או אפילו קודם. אז הוא מתחיל להיות בעייתי, מכיוון שהוא מתחיל לראות את הסביבה הצרפתית, לא רק כסביבה שנותנת לו אוכל, אלא גם כסביבה שמקלקלת לו את הילדה. ולכן הסיפור עם החיג'אב בצרפת מאוד מאוד פוגע בהם. כי בראייתם זה פגיעה במבצר של הצניעות, הלא הוא הילדה המתבגרת. ולכן הם רואים את זה בצורה כל כך קשה. כל התופעות הללו, גם הטולרנס כלפי הגירה, גם הטולרנס כלפי הקישים, גם הטולרנס כלפי כל מיני עיוותים משפטיים כמו הסופרמרקט והבית מרקחת, לדעתי, מקבל ניפוח באמצעות האקדמיה. הגורמים שמושכים את הסוס הזה שדיארנו אותו, הם, יש להם נטייה חזקה מאוד להיות בעלת גוון אקדמי. הם כותבים יפה, זה משכנע, זה מבוסס על מחקרים, הם פרופסורים ודוקטורים, ורואים אותם בחזית של אלו שבעצם מוליכים את אירופה לאן שהיא הולכת, גם אמריקה, גם כאן. וכאן התרומה, כאן התרומה של האקדמיה, לא ניתן להתעלם ממנה, והיא בולטת. כאשר לתוך הבליל האקדמי הזה מצטרפים החבר'ה שלה. הישראלים, שהמוניטור מדווח עליהם, חושף אותם, מה לעשות, זכות דיבור יש לכולם, גם למוניטור, ומביא לידיעת הציבור איך אותם אנשים שחיים על חשבון משלם המיסים הישראלים והתורמים שתורמים לאוניברסיטאות מתוך ציונות יתרה, על משקל הצטיינות יתרה, לוקחים את התארים ואת הקרנות המחקר עם מה שהם עושים לחוץ לארץ ומשתתפים בתוך החגיגה הזו שמבעירה את האש מתחת ישראל ואמריקה, זאת אמריקה המסורתית, ואירופה המסורתית, משתתפים בכל החגיגה הזאת, הפוסט-מודרניסטית, פוסט-ציונית, תרצו פוסט-ישראלית, שבשבילם זה כמה צדדים שאותו מטבע. ומכאן נובעת הרצון, החשק להצטרף למקהלה הזאת, שהופכת בעצם את העולם המערבי היום למשהו שונה לחלוטין, ראו את מאמרו של ברנאר אנרי לוי. זה פחות או יותר עיקר הדברים שרציתי לומר. ועל התקשורת, תראה, תקשורת במחילה היא עם אג'נדה. וברגע שיש לה אג'נדה, האמינות שלה נמוכה לחלוטין. התקשורת היא סוס שרוכבים עליו אחרים. היא כמעט בלי מהות משלה. נכון, יש לה כיוונים. אבל התקשורת בראייתי, אנשים, ואני מכיר אותם היטב, מי שמאוד רוצה, תסתכלו מחר בבוקר, בסביבות השעה 7, עבדכם הנאמן בערוץ 2. אני בעוונותיי יותר מדי מסתובב בתקשורת, בגלל שהם מתעלים במצרים, בסוריה, לא בגלל המוניטור האקדמי הישראלי. הם מזמינים אותי בגלל סיבות אחרות. אני רואה איזה בינוניות שאתה לא רואה אותם על מסך. אתם יודעים, אני אתן לכם דוגמה נורא פשוטה. לפני שמזמינים אדם להתראיין, אז מראיינים אותו בטלפון. מה יש לו להגיד? רואים מה הוא רוצה להגיד? מה יש לו להגיד? מה שנקרא, קוראים לזה תחקיר. עכשיו, בערוץ הראשון עושות את זה, עוזרות ההפקה. הגיל שלהם הוא בסביבות גיל 50, כי הן עובדות שם במשרה קבועה. והם, הניסיון שלהם הוא עשרות שנים, הן מכירות טוב את הנושאים, והן יודעות גם את השאלות, ומכירות את המרואיינים, והן יושבות שם עד הפנסיה. למה? כי הערוץ הראשון ברשות השידור עובדת בסטנדרטים של ההסתדרות, עוד משנות ה-70, לטוב ולרע. אבל כשמקשרים איתך מערוץ 2, ערוץ 10, ערוצים המסחריים, מי שמראיין אותך זה ילדה, ואני לא, אין שום דבר בקטע המגדרי, אבל זה אף פעם לא בנים, אין מושג למה. אני באמת לא יודע למה, זה תמיד בנות. כזאת שהשתחררה. סליחה? אנשים
אני מקווה שזה לא בגלל שהם לוקחות פחות כסף. אני פוחד לחשוב שזה בגלל זה. כי אז זה עוד נושא לשיעור שלי מגדר בחברה האסלאמית פה בארץ. אני מקווה שזה לא בגלל הכסף. זה תמיד בחורה שסיימה צבא לפני חודשים ספורים, שהיא צריכה להיות זו שמראיינת. תגיד, כשכבשנו את הגולן במלחמת יום כיפור, אז לא, זה היה בששת הימים. ששת הימים ב-73? לא, ששת הימים ב-67. זה דוגמה לדו-שיח שאני צריך לנהל עם אחת שצריכה לתחקר אותי ולדעת אם יש לי מה להגיד לקראת הרעיון מחר בוקר ברשת על הבוקר. אוקיי? זה הרמה. רגע, ומצרים, הגבול שלה עם סוריה הוא פתוח או סגור? על מתי, אין גבול בין מצרים לסוריה. יש באמצע ירדן וים. נכון, אתה חי, אתה צודק, יאללה, סתכל. זה הרמה של התקשורת, וככה מחליטים מי יבוא, מי ידבר ומי יתרום לשיח הציבורי. אתה מדבר על בצור קרן נויבך. סליחה? אתה מדבר על בצור קרן נויבך. אני לא יכול להגיד שהיא... קרן נויבך לא... קרן נויבך לא קובעת מי יגיע אליה לאופן. מי שקובע זה אותה ילדה, חודשיים אחרי השחרור, שאצלה מצרים גובלת בסוריה, והגולן נכבש ושוחרר, תקרא לזה שאתה רוצה, במלחמת שלום הגליל, ועל יהודה ושומרון, או הגדה המערבית, יש ריבונות ירדנית. כי לא יודעת משהו אחר, כי לא לימדו אותה משהו אחר. אוקיי? זה רמת הידע, זו רמת הידע של אותה גברת צעירה שתקבע אם אתה תבוא להתראיין או לא. אז פלא שהשיח הציבורי בערוצים המסחרים הם נראה ככה. עכשיו, למה מעסיקים אותם? כי עד שהיא לא ככה, הם לא נותנים לה קביעות. ואחרי שנה צריכים לתת לה קביעות, אז הם מפטרים אותה ולוקחים אחת אחרת שיכולים לתת לה שכר סטודנט או איזשהו שכר מינימום אחר. למה? כי הם קמצרים על הכמה פרוטות להשיג תחקירנית נורמלית, כזאת שמבינה בעניינים. כי הם צריכים לכל תוכנית כמה תחקירניות, אז הם תעשו את המכפלות, ואין להם כסף, בוודאי לערוץ 10. אז ככה נראה הדבר הזה. ואחר מכן רואים את האדם מאופר ויפה בתקשורת, זה הכל פסדה, זה מסכה. מאחורי הקלעים, בורות, בינוניות, לא, אפסות. ואני אומר לכם את זה כמתראיין, ואני אומר את זה גם להם. אתם לא רציניים. מבינים אותי, להגידים שאני לא מבין, לא מבין להם כלום. למה? כי הם לא יודעים, אוהבים לראי אותי, אין מושג למה. מבינים אותי, זה כבר שואלים שאלות, שבכלל לא היו תוכנות. למה? כי קרה משהו בלילה. ככה זה נראה. אז הנה, זה התקשורת. לכן עם כל הכבוד, טוב, עם כל העניין שיש אג'נדה לתקשורת, זה ברור, תראו מה שקרה פה עם גלעד שליט וכל ההתגייסות התקשורתית להפוך את העם הזה לעם של סמרטוטים, כפי שעשו לאורך השנה האחרונה שקדמה לשירות גלעד שליט. אז מעבר לאג'נדה שלהם, אנשים בינוניים, ושוב, לא דבר על מראים. הסמרטוטים האלה הוציאו את צה"ל מלבנון. אתה יודע את זה. נו. אותם סמרטוטים שאתה מדבר עליהם. והאופן שבו זה קרה... נו, באמת. והאופן שבו זה קרה, במאי... לא קרה, אנחנו נסכים, התוצאה, בסיכומו של דבר, נכון. מוכיחה. אתה צריך לחלוטין. והאופן שבו זה קרה במאי 2000, הביא את האינתיפאדה בספטמבר 2000. בגלל שהפלסטינים למדו שהישראלים לא עומדים בפני שום מתקפה, ולכן, יפה מאוד, כמו שהחיזבאללה נתנו את המודל במאי 2000, איך שהם ברחו משם והשאירו את צד"ל. זה אומר שלהנהגה שלנו יש קוצר ראות, ומה שצריך לעשות זה לדחוף אותם למעשים נורמליים ונכונים. זה הכל. המנהיגות שלנו, וכאן גם השמאל וגם הימין, מתייעצת יותר עם יועצי תקשורת איך זה ייראה בציבור הישראלי, ולא עם מזרחנים איך זה ייראה בציבור הערבי. כל מה שהיא נוקטת. למרות שזה דבר חסוי לחלוטין, ואני לא דוחף את עצמי, אני לא הולך להיות יועץ של אף אחד. ולכן, מיד, אני רק רוצה לסכם. לכן, כשאני מסתכל על כל מה שקורה, גם בהיבט של אנטישמיות,
גם אם יש הדלגיטימציה של מדינת ישראל, במסגרת הדלגיטימציה היום בעולם, לכל מה שהוא נשמע כאיזשהו אירופאי או אמריקאי, כי היום השיח החדש, הפוסט-מודרניסטי, מקעקע את כל המוסכמות הללו, אנשי האקדמיה בעולם מובילים את הדבר הזה, וחלקם של אנשי האקדמיה הישראלים, בכל כל העניין הזה, בולט. זה בעצם מה שרציתי בעיקר להגיד. אני פותח בדיוק. אם אני הייתי סעודי, מממן סעודי, הייתי הולך לתקשורת וקונה אותה במקום לקנות את האקדמיה, משום שהתפיצה היא יותר רצינית. אז א', הם עושים את זה. הם עושים את זה באמצעי אחר. לא הזכרת. למשל, אל-ג'זירה באנגלית. אל-ג'זירה באנגלית. זה רסמי, ערוץ קטרי, שנועד לחנך את העולם המערבי. למה משודרים באנגלית? יש לה צופה הסעודי? יש לה צופה הלובי? אני מדבר מעבר. אה, שרוכשים? הם רוכשים פוקס? את פוקס רכשו? לא. את פוקס? חלקים השקיעו שם, לכן הם עזבו את גלן בק. העזיבו את גלן בק בגלל כסף מהמפרק שנכנס לפוקס. הנה לך דוגמה. If you can, beat them, buy them. בארץ? תראה, הולך עכשיו לקום ערוץ ערבי מסחרי. יהל, זה נקרא? אני לא זוכר. ראיתי את זה היום בדמרקר. בסדר. אם הוא יהיה עבוד בסטנדרטים תקשורתיים סבירים, הלאה וסהלן. אולי אפילו ירצה שאני אפרשן את המזרח התיכון. בסדר. לא שאני דוחף את עצמי. אבל שוב, תקשורת צריכה להיבחן באמינות שלה. אם היא הופכת להיות לשופר תעמולה, לא בסדר. בכלל יכול להיות לוחנת. והזכרת שיש להם אג'נדה, ואז הם מביאים את מי שרוצים. אבל יכול להיות שהם בעצמם ממומנים, ולכן הם מייצגים אג'נדה. תראה, ברגע שיש לך צירוף של הון ועיתון... או הון ושלטון. לא, השלטון הוא הבא. הון ועיתון יוצר שלטון. הזכרת ש... בבקשה. כמה שאלות? תתחיל עם הראשונה. אוקיי. אז דבר ראשון, אני יודע על איזשהו קשר בין גופים כמו קרן פורד, ג'ורג' סורוס וכל הדברים האלה. ג'ורג' סורוס. סליחה, סורוס. עם הגופים האסלאמיים, אם יש איזשהו... אם ידוע שיש קשרי מימון בין גופים. תראה, ג'ורג' סורוס מממן את אוקיפיי וול סטריט. מממן את ג'יי סטריט. את הקרן לישראל חדשה ועוד גופים דומים. זה ברור שהאג'נדה שלו היא אנטישמית ידועה. הוא עצמו אמר, הוא עצמו מידי, יש ביוטיוב, תעשה ג'ורג' סורוס, תמצא איך הבן אדם מדבר על היהדות כדבר שצריך לבוא מן העולם. השאלה אם הוא מסתיים בגופים אסלאמיים או שהוא לא יכול להתקדם? אני אין לי מידע על זה. ותראה, אנחנו גוף לא מודיעיני, אנחנו לא בודקים מאחורי הקלעים, אנחנו מפרסמים רק מה שיש במקורות גלויים שלא כל אחד מגיע אליהם. במסגרת מה שסיפרת על גופים שקונים נתן וכל מיני כאלה, יש במערב עכשיו תוכנית חדש שנקרא בנקאות אסלאמית. כן. יש שתי דעות פחות, אחת אומרת שזה ממש אלטרנטיבה נפלאה, לא, זה לא חכם, בכלל. אל תשכח שכל בנק שמצהיר על עצמו שהוא פועל על פי בנקאות אסלאמית, אז יש לו אימאם בפנים שבודק את הכשרות האסלאמית של כל עסקה. כי אסור שם ריבית. מותר היתר עסקה, כמו אצלנו. אסור ריבית, מותר היתר עסקה. זאת אומרת, אתה משקיע, אני משקיע, יחד עם חלקים את הרווחים. זה מה שמותר באסלאם, ויש כל בנק שמצהיר על עצמו שהוא פועל על פי, שיש לו לפעמים מסלול השקעה שהוא מתאים על פי הקריטריונים האסלאמיים, אז על המסלול השקעה הזה יושב אדם ובודק בדיקה טובה את כל ההשקעות. האם למשל אתה לא משקיע בתעשייה שעושה כסף מחזירים, דוגמה, כי הדבר שאסור באסלאם, או יין, או אלכוהול, או הימורים, המייסה, עשו באסלאם, אז אתה לא יכול להשקיע בחברה שיש לה בתי הימורים, בתי בושת,
כל הדברים האלו אסורים. ולכן הוא יושב אותו משגיח כשרות ונותן הכשר רק על דברים שהם חלל ולא חרם. זה בסדר גמור. מה? אתה יודע מה? אם אתה היום נכנס לקופת גמל, יש אחת השאלות, האם אתה רוצה מסלול על פי ההלכה? זאת אומרת, עסקים למשל שלא פתוחים בשבת. אז אולי אתה מוותר על איזשהו אחוז מהרווחים שלך, אבל אם תעשה אינדיקציה שאתה כן, אתה רוצה ללכת על השקעה מקפת למשל, במסלולים של על פי ההלכה, אז ישקיעו את כספך בעסקים שלא קשורים. הם לא ישקיעו בטיב טעם. אוקיי? מותר לך. זה כסף שלך. אותו דבר אני אעשה. אז זה הקטע של הבנקאות הישראלית. זה לא קשקוש. זה דבר רציני שאותם אנשים שרוצים להשקיע את כספם בלחלל ולא בלחרם, זאת אומרת, בהיתר ולא באיסור, יש להם מסלולים סבירים. עכשיו, הם לא צריכים להפסיד בכסף. אבל זה מושקע נכון, וזה דבר רציני. כל השאלה היא מה האימפליקציות של זה. האם אתה מעודד בכך את כל הדברים האחרים? זה כבר שאלה פוליטית, זו לא שאלה כלכלית. בבקשה. גם כמה שאלות, קודם כל אני רוצה להתייחס. אני קודם כל להתייחס. עד כמה ההשפעה בעצם, הרי האסלאם בעבר, הוא היה, כמובן, הוא משתנה בתקופות, אבל סך הכל הוא היה די סובלני ליהודים. עכשיו יש חוקרים שאומרים שכל הפן הקיצוני הסלאפי זה משהו מודרני, זה איזושהי השפעה מודרנית על האסלאם. אתה יכול... כן. אז כך. לגבי הסיפור עם היהודים, ללא ספק, מעולם לא היה בארץ אסלאמית קרמטוריום. בספר, לא הייתה. איפה כן הייתה? כולם יהודים. זאת אומרת, דיכוטומית בקטע הזה של השמדה, העולם האסלאמי בצורה תעשייתית, כמו שהיה שם, לא היה ולא נברא מעולם. זה דבר ראשון, צריך לעזור פשוט. טוב, אחרי ש... ג'יהאד, מה זה? רגע. אחרי ש... גם כן, ג'יהאד מעולם לא הפעיל קרמטוריום. לא, בסדר. הלאה. Having said this, עכשיו בוא נלך על זה. יהודים נקלטו בחברות אסלאמיות, לאחר שנזרקו מספרד בסוף המאה ה-15, איפה נקלטו? נכון, גם באמסטרדם, אבל בעיקר במקומות שנשלטו על ידי מוסלמים. צפון אפריקה, מצרים, ארץ ישראל, טורקיה. מי חי שם? מוסלמים. מי ירח אותם? מי נתן להם להתפלל במסגדים? ולא בכנסיות, אם בכנסיות יש אסלאמים, לא התפללו. אבל לפני שבאו בית כנסת, התפללו במסגדים. יש פסקי הלכה מאותם ימים שמתירים ליהודים להתפלל במסגד, כמובן לשלם, לנקות, ולא, כן, לעשות את זה בצורה יפה, מכובדת, לא בשעת תפילה, הכל, ובסדר גמור, עד שבאו בתי כנסת, יותר מזה. אנחנו פרסמנו פשוט פעם בבר אילן מסמך בדין ביופיו, שבית הדין של הרדב"ז, רבי דוד בן זמרה, שחי בקהיר במאה ה-16, פסק דין שלו, לאחר שבית הדין היהודי חתם, זה הלך לאשרור לאן? לבית הדין השרעי של קהיר, כדי שאפשר יהיה לכפות אותו. זאת אומרת, מערכות משפטיות יהודיות ואיסלאמיות פועלות ככה, כאחת שמאשררת את פסקי הדין של השנייה, כדי לתת להם תוקף שעכשיו השוטרים של השלטון יכולים, שהם מוסלמים, הולכים לבצע פסק דין של בית הדין הרבני. למה? כי בית הדין הרבני קיבל את ה... אוקיי, שבית הדין... איפה אתה רואה את זה? ולא ספק, פה מדובר בשיתוף פעולה אמיתי של שופטים ושל מערכת חוק. זה לא היה באירופה הנוצרית. מצד שני. אני לא מכיר. אז אני אגיד לך אחר כך. תודה, אני אשמח לדעת, כי לא הכרתי אף מקרה שמערכת חוק עבדה ככה. בסדר, אני אשמח לדעת, לא מצאתי. אלא, גם היו מקרים של איסלום בכוח. למה הרמב״ם ברח ממרוקו? המואחדים. שמע, ברחוב יהושע בן נון בתל אביב, שני בתים מהפינה של סדרות נורדה, יש בית כנסת של אנוסי משהד. איפה משהד? בעירה, פרס. מה זה הנושאים עכשיו? מבעיה שהיה שם תהליך של אינוס, של אסלום כפול. אוקיי,
אז היו מקרים גם כאלו, אני לא אומר שלא היו מקרים כאלו. מה, יהודים בתימן לא הסכימו בנות בת 9, בנות 10, לפני שחוטפים אותם המקומיים? בסדר, אז היו גם מקרים כאלו. אז אני אומר, הדברים מורכבים, אבל הם לא הספים. חיים של יהודים תחת כנפי האסלאם היו כאהדים, זאת אומרת כבני חסות, היו פי ככה וככה יותר טוב מאשר כפי שחיים תחת כנפי הנצרות. ולכן, עם כל הבעיה, עם כל הבעיה, אתה יודע, החיים כל הכל יחסי. אז אולי, ladies first. אנחנו מפיצים את זה לרשימת אנשים שלא התנגדו להיות על רשימת התפוצה שלנו. מי שלוקח את זה ללב, לוקח את זה ללב, מי שלא, לא. אנחנו לא עומדים עם עמוד תלייה בכיכר העיר, גם לא חבל, אנחנו פשוט מפרסמים את מה שאנשים חושבים שלא יתפרסם. זה הכל. ושוב, אנחנו לא בודקים עם ארגוני מודיעין, דברים שיש באינטרנט. זה בא לתוך אג'נדה של לעצור את זה, או כאילו, כן. לא זה. כן, אג'נדה גלויה וברורה. אני אגיד לך מה, אני כאיש אקדמיה, חושש לפרנסתי מכל מיני אנשים שמקעקעים את השם של האקדמיה הישראלית בעקבות חרמות שקורים עליה, אז אני פועל מתוך אינטרס, הוא אפילו אולי פרטי. מותר לי? יפה מאוד. אני פוחד לפרנסה שלי. תראי, בואי נתראה דוגמה נורא פשוטה. זה נוגע גם לסיפור של חירות אקדמית. אני חושבת שהמשפט משתנה מעל המחזר. כאילו, לצאת נגד זה, נגד כל האנטישמיות הזה, זה לא כל כך יעזור. תתפרד אחד, יקום אחר. כאילו, המוח שלי לא יכול לקדוח למה שהוא הרבה יותר מטומטם. תראי, חז"ל לימדו אותנו, נורא פשוט. אי עליך המלאכה לגמור, ואין אתה רשאי להיבטל מלך. אתה מצד אחד ידוע שאתה לא תסיים את המלאכה, מצד שני זה לא משחרר אותך מלעשות אותו. זה איזשהו פרדוקס, אבל חיים עם זה. תראי, בואי נגיד לך מה, זה נוגע גם לסיפור של החירות האקדמית. בסופו של דבר, זה גם נוגע לשם. ואני אגיד לך למה אני מתכוון, כשאני כאיש אקדמיה אמון על החירות האקדמית לומר את מה שאני רוצה לומר. החירות האקדמית מוגבלת בנזק. יותר כמו נורא פשוטה. אם אני פיזיקאי, ואני מפתח חומרים מתפוצצים, מותר לי, נכון? אקדמאי. האם מותר לי לפתח חומרים שיפוצצו את העמיתים שלי במעבדה? לא. בעולם שלנו כן. רגע. לא, באמת. במה? בעולם שלנו כן, אין... בגלל שיש כזאת דיסוטומיה בין... בשום מקום, בשום מוסד מחקרי בעולם, לא יתירו לך כפיזיקאי לפתח חומרים שיזיקו לחברים שלך. באמת? בשום מקום. אף אחד לא מוכן למות בשביל המסכות שלך שלי. בשום מעבדה ביולוגית בעולם לא יתירו לך לפתח נגיפים שעלולים לפגוע בעמיתים שלך. בשום מקום. זאת אומרת, החירות האקדמית מוגבלת בנזק. מותר לך ללכת קדימה עד שאתה מזיק. אוקיי? מותר לאדם לפרסם כל דבר שהוא רוצה, עד שהוא הרי נזק. לדוגמה, תן לך דבר פשוטה. אם, וזה מקרה שהיה באחת המחוזות בתל אביב, אדם מפרסם דברים שהתורם של האוניברסיטה, של אחת התוכניות, אמר, אני לא מוכן לראות את הדברים הללו, מפני שאם מישהו בחברות שלי יפרסם משהו נגדי, כי אותו איש אקדמיה הלך וקרא לחברת הפנסיה, קרן הפנסיה של קורי הפחם בפינלנד, לא נכון, לא חשוב, להחריב את האוניברסיטה שלו. למה? כי האוניברסיטה שלו פיתחה משהו שמסייע לכיבוש הישראלי, לצבא הכיבוש הישראלי. פיתחו באיזושהי מחלקה משהו שמסייע לצבא הכיבוש לישראל, ולכן הוא הלך לקרן הפנסיה של קורי הפחם בפינלנד, לא נכון, זאת אומרת, אני לוקח את זה סתם, כדי לשכנע אותם להפסיק להשקיע באוניברסיטה שלו. אחד התורמים של האוניברסיטה ההיא
אמר, תודה רבה, אני את התרומות שלי לוקח באוניברסיטה הזאת. למה? כי אם מישהו בחברה שלי ילך ויקרא ללקוחות להפסיק לקנות ממני, הדבר הבא שאני נותן לו זה בעיטה בה, אוקיי? אני רואה כפי שיקבע אותי בפיצויים. אני לא מוכן שאדם שחי מהכסף שלי יקרא לאחרים את האוניברסיטה שאני תומך בה. וככה האוניברסיטה נפגעה. וכמה מחקרים לא יצאו לדרך. זאת אומרת, תקציבים שהעמיתים של אותו אדם נלקחו והם פותרו. זאת אומרת, הפעילות שלך פגעה בחברים שלך, כמו אותו פיזיקאי או כמו אותו ביולוג. אני טוען, או תחושתי, שהוא עבר את הגבול של המותר, בכך שהוא מביא נזקים לעמיתים שלו. כאן זה כבר לא חלק מהחברות האקדמית. זה כבר נזק. בארץ מישהו לא מפתרים. אני רוצה לשאול משהו. בבקשה. אתה מגדיר את עצמך כאקדמאי, אתה אקדמאי מכובד. רגע, לא שומעים. אני אומר, מדובר בארגון שנועד לעשות מוניטורינג על האקדמיה הישראלית. כן. אתה מדבר על נזק. כן. אני שואל את עצמי, יש פה שתי בעיות מובנות. קודם כל, התחום שאתם עוסקים בהם, ואני בא מתחום של מדעים יותר מדויקים. התחום שאתם עוסקים בהם זה תחום של מדעי החברה, מדעי הרוח. יש היום בכלל אסכולה בדברים האלה שלא חשוב העובדות, חשוב הנרטיב. אבל בוא נגיד שאנחנו יותר שמרנים ואנחנו מדברים על עובדות. אז מישהו נגיד מפרסם מאמר שמגלה איזה עבודת דוקטורט של מישהו שמגלה בכפר מסוים, בשנה מסוימת, ישראל לא התנהגה יפה. לא, ולצורך העניין נניח שזה אמיתי, שזה באמת היה. כלומר, מביאים את העדויות והיה. והוא מפרסם. אין לי בעיה עם זה. זה נזק. אין לי בעיה עם זה. אבל זה נזק. תראה. אם אתה רוצה דווקא לדבר על דוגמה כזאת, היה מקרה במדינה הזאת. טדי קאץ, כן, סיפור. היה מקרה במדינה הזאת של טדי קאץ. שזה כנראה לא נכון. לא כנראה. הוא הודע. לא, אני אומר כנראה כי אני לא מוכר לזה, לא מכיר את זה. בדקו את ההקלטות שלו. שזה לא נכון, אני אומר בזהירות שזה כנראה לא... הקימו ועדה שבדקה את הדוקטורט, לא, את ה-MA שלו, עברה על הקלטות, התברר שהכל היה מבוסס על קשקוש שהוא היה בדמיון שלו, ולא היה ולא נברא, ולכן הוא אולץ על ידי בית משפט לשלם פיצויים על לשון הרע לאנשי חטיבת אלכסנדרוני. אוקיי, זה מקרה בודה של זיוף אקדמי שנחשף בבית משפט. זיוף זה, אז זה לא קשור. אני לא יודע על זיוף אקדמי. אם בא אדם ויוכיח לי באותו תרומפתים שנסף...